אני רואה אבן ענקית. לא שמעתי, לא הרגשתי כלום עד שהאבן נחתה ממש ליד הרגליים שלי, והיה חור גדול בה, כמו שרואים ברצפה, זה מין, איך קוראים לזה, דק, וגם אפילו נשברו קרשים של המדרגות שמובילים לדק הזה, ולא הבנתי מאיפה זה נפל, והסתכלתי גבוה גבוה, הכל שלם למעלה. אנחנו מדברים על מבנה בין 2,000 שנה שיש לו תהליך של בליה טבעית עם מפגעי טבע, וכאן גם אתה רואה מאחורינו את הבליה שנגרמת כתוצאה מצמחייה, כתוצאה מרטיבות. אנחנו לא יודעים להגיד במדויק ממה הדבר הזה קרה. נדרשת פעילות תחזוקה שוטפת שמדינת ישראל חייבת להקצות לזה משאבים, אם הנכס הזה חשוב לה.